מה קורה חבר'ה, אתם סופר גיים והיום נשחק על שפת 8. אוקיי, אז בוא נמשיך. חכו רגע. אוקיי, אז בוא נמשיך את המשחק. אוקיי, אז יאללה. נתחיל את העולם הזה כמרוץ מכוניות. את המכונית היפה הזאת שיש. טוב, אז אנחנו עוד מעט מתחילים. טוב, הורדתי את המוזיקה כי זה לא יכול להיות ככה. מתחילים במשחק. לא יודע איזה מקומנים. אוקיי. חכו רגע, נכנס לאופשן. אוקיי, נהיגה. אוקיי, הולך יותר טוב. יאללה, אני עוקף את כולם, יאללה! יאללה, בוא נעקוף את כולם! תלך! איזה דריפט, איזה דריפט קטלני, אני לא עומד בזה. קי-או! לא למות, לא. לא, אנחנו מכירים רביעים. וואטה. יאללה, בוא נשאר מהר. אז מקווה שתצפו בערוץ שלי. אני מבקש פליז, בבקשה. גם אם אני חשבתי, זה לא ממש חשוב. אני עושה את זה בשביל הכיף, אני לא אעשה את זה בשביל אוקיי. לא יודע מה עבר עליי עכשיו, אבל לא יודע מה אנחנו. כן, בוא ניקח פה, בוא נעלה מהר. בוא נגנוב לו את המכונית. אני אגנוב לו את המקום וואי, יש לי את המקום ראשון, וואי, אני מקום שני, יואו. בוא נראה אם אנחנו עומדים בכפר היפה הזה, במקום היפה הזה. מקום חמישי. קלטתם מה עשיתי הרגע? קלטתם. אז בוא נפנה למטה, אני אוהב לפני למטה, שפעם לאללה. וואו, מדורה. יואו, איזה מגניב זה. יואו, מפלי הניאגרה, תסתכלו. מפלי הניאגרה, אתם מבינים את זה שזה מפלי הניאגרה? נו בם! דפקתי לו את התחת של האמא שלו. זה קוראים לזה נסיעה. ממש טוב במשחקי וידאו. כן, אז בוא ניסע. יש לנו רק סיבוב אחד, זה מה שיחסית חרא. אוקיי, אז טוב, מה שאני אוהב במכונית הזאת שהיא לא עושה רעש, היא בקושי עושה רעש. בקושי עושה רעש. מקום ראשון, והנה אנחנו מקום ראשון, והאם נעבור את השלב הזה. מקום שני. למה אנחנו מקום שני? רציתי להיות כל כך מקום ראשון ואנחנו מקום שני לצערי הרב. בוא נראה כמה שניות נשאר ואני מריץ את המשחק הזה על ווינדוס 8. לא, זה לא
האמת זה בעיה בתוכנה עצמה, יש לנו עוד 8 דקות, זה סבבה, זה מאוד יפה. איך להגיד לך? הופה, 2 כוכבים, זה טוב, מעולה. הוא מריץ לי מאוד טוב, התוכנה עושה להגים טיפה. זהו. וואי, חפרתם. הם חפרו, הפינגווין. טוב, אז איך להגיד לכם, אוטוטו יש לנו 30, ממש 30 כוכבים. אני רוצה להגיע עוד 3 כוכבים לפחות, כי זה כל כך חשוב, אתם לא מבינים. להראות את האוטו הזה, הוא מספיק מהר. לא, זה לא... זה רק צריך פשוט לשלוט על המשחק עצמו. אוקיי, נראה לי שהמכוני שלי יותר מאודי. פאקיו. אז לא זה פחות טוב בזה להתחלה. אוקיי, אין לו סיפור. אוקיי, אנחנו די במקום ברק, כי אני רוצה להגיע מקום ראשון ואני לא יכול להגיע מקום ראשון. אוקיי, אז אני הולך לנפלת. אוקיי, ננסה לעקוב אותו במצב טוב. וואו, עבר עליי. אני רוצה להגיד תודה לחבר שנותן לי את ההשראה לפתוח ערוץ. אוקיי, אני לא... זה ערוץ נחמדים, אבל אני לא צודק, כי הוא אמר לי לפתוח ערוץ ששווה לי טובות מהדרך. וואו, אול שיט, מה עבר פה? על הדריפטים, על השהיד. לא נכון. לא יודע באיזה שלב מקום נסיים. כן, אני יודע שאני טוב קצת, אבל היום אני בקושי ישנתי כל בערב, אני לא... רואים אותו, לא רואה אותו. וואו, מקום הזה הרגע. שיט! לא נכון, זה לא יכול לקרות. אני לא טוב בעולמות האלה, אני לא טוב במובנים האלה, זה לא טוב. טוב, איך שאני רוצה שהערוץ שיהיה, בינתיים התוכנה לא מספיק חזקה בשביל משחקים כאלה. דאבל, וזה תקועים לה. אוקיי, אבל אני מתכונן לקנות דובי פרמייר, אקשן, כל הדברים האלה. זה לא בעיה. אוקיי, נעקוב את החולר הזה. אני מבינה את זה כזה במקום שני. זה משהו הזוי. לא יודע מה להגיד. לקנות מכונית יותר חזקה
טוב, בוא נראה כמה שניות נשאר לנו, לא נשאר לנו הרבה שניות. אז תודה שצפיתם, ויאללה, ביי.